גזר דין של מספריים. בבורמה הרחוקה נהגו השופטים להביא את הטובים והנתבעים למקדש אחד, ובו היו מספריים ענקיים. כל אחד מן הצדדים במשפט היה שם את ידיו בין שני להבי המספריים וטוען טענותיו בפניהם. וראה זה פלא, המספריים קצצו את ידיו של מי שאמר דבר שקר. לכן פחדו השקרנים מלהסתבך במשפט. הם ידעו שהמספריים המופלאים יגזרו דין אמת ויענישו קשות את דובר השקר. יום אחד יצא סוחר לדרך רחוקה וביקש משומר הסף במנזר נידח לשמור עבורו כד זהב עד שיחזור מדרכו. הסוחר האמין שרכושו נמצא בידיים נאמנות, כי לא ידע שהאיש מושחת ורודף בצע. לאחר שיצא הסוחר לדרכו, החל השומר לתכנן תוכניות כיצד לגנוב את הכד מבלי להיענש. הוא חיפש דרך להרים על המספריים המופלאים, כך שיוכל ליהנות מן הזהב מבלי להסתכן בעונש. חשב ומצא. הוא התיך את הכד ויצק את הזהב לתוך קנה חלול. לאחר מכן סתם את פתח הקנה, והנה מקל הליכה. לאחר זמן חזר הסוחר מדרכו, ובא לבקש את כד הזהב. התאבם השומר ואמר, הרי החזרתי לך את הכד. כעס הסוחר ופנה לעזרת בית הדין. השופטים החליטו להעמיד את שני הצדדים בפני המספריים המופלאים. הסוחר הניח את ידיו בין להבי המספריים ואמר, לפני שיצאתי לדרכי, הפקדתי למשמרת את כד זהב בידי הנתבע. כשחזרתי, סירב האיש לתת לי את רכושי וטען כי יחזירו לי. הקהל הרב שהתאסף במקדש התבונן במתיחות במספריים המופלאים וחיכה לגזר הדין. הלהבים לא זעו ולא נעו. ואז נקרא הנתבע לגשת אל המספריים. הוא קם לאט ממקומו, קרב אל הסוחר ואמר, החזק בטובך את המקל עד שיחזור. הסוחר התמים לקח את המקל. אז שם השומר את ידיו בין להבי המספריים ואמר, נכון שהסוחר הפקיד בידי כד זהב, אך אני נשבע שהזהב נמצא עכשיו בידיו. ושוב רגש הקהל והתבונן בדריכות במספריים. אך להפתעת הכל לא זעו להבי המספריים ולא נעו ממקומם. השופטים הנדהמים הביטו זה בזה. מה קורה כאן? הרי לא ייתכן ששני הצדדים, התובע והנתבע, צודקים. הקהל קרא בזעם, בוז למספריים, כבר עיניו שופטים משפט צדק. הם לא גילו את השקרן ולא הענישו אותו. רק לאחר זמן התאוששו השופטים. 1 hour later. אחד, המספריים לא טעו. הנתבע הרים עליהם בוודאי. איך זה? קרא השופט השני. השומר טען שהזהב נמצא בידי הסוחר, ענה הראשון. אם כך, הזהב אכן נמצא בידי הסוחר שעה שהשמש אמר זאת. שידיו נתונות בין להבי המספריים, אמר השופט השלישי. ואז צעק הראשון בהתרגשות. הרי השומר מסר לשוחרת, רק לא טרם ניגש למספריים. אולי המקל חלול והזהב נמצא בתוכו? מיד פקדו השופטים לשבור את המקל, וכך התגלתה התרמית. השופטים גזרו פה אחד. השומר הרמאי שגזל את הזהב ואף הערים על המספריים המופלאים שבמקדש ייענש בכל חומרת הדין.